נבחרת ישראל פותחת את הופעותיה בטורניר ההכנה לאליפות אירופה המתקיים בקפריסין נגד נבחרת פולין. יופי של הנעת כדור מביאה בסופו של דבר לשלושה של פניני. זה אותו עכשיו מקל יופי של כדור שלו ומתפרצת נהדרת עכשיו של ישראל. גם של רוט וזה נכנס לו לשלוש. פיני עכשיו לוקח בריקה מרחוק וזה נמנע. ליוגי בוחר עם בריקה מרחוק וגרו אותו נמנע ונמנע. ובליהו להפיק בריקה חופשית ומדויקת. לליאו תופס את פניני שם ופניני מדייק כבר שם קדיר מתחת לסל משיג את השתיים וגם עבירה אלישי קדיר. ההכנה השלישי שלה בטורניר ההכנה בקפריסין. מקל טוב לליאור אליהו קיבל את השנייה ומקולע. עוד נוצאה שלו החוטה להפיק ניסים גם זה נכנס. הפיק ניסים ארבע שלשות ללא הפתעה. פיני עכשיו רוצה שלושה גם הוא, שנכנסת לו. מחצבה גדולה מאוד לישראל בסיומו של טורניר, זו טורניר הכנה.